בוקר טוב. מיד נתחיל. אוקיי, בוא נראה רק שהשידור מתחיל. אוקיי, אז בוקר טוב חברים, תלמוד ספרות חלק ט', אנחנו בפרק ב', אות י"א. אז אני קורא את הכותרת: המלכות צריכה להשיג את אור הנפש בשלמות, ורכז תוכל להוליד. אוקיי, טוב, נראה שהשגת אור הנפש בשלמות, זה אומר הרי מלכות האור שלה מלכתחילה הוא נפש. להשיג אותו בשלמות נראה שהוא מתכוון שהיא תהיה בגדלות. בואו נראה. עוד תדע, ונבר כלי זה מה עניינו. כי אלו רבנו זכרונו לברכה אמרו בסבא דמשפטים. רבנו זכרונו לברכה כמובן זה חכמי הזוהר. כן, סבא דמשפטים זה מהזוהר. זה מאוד טיפוסי ש... שהמקובלים הם אומרים רבנו זיכרונם וברכה, הם מתכוונים גם לחכמי הקבלה. אז אומר דבעלה דיתתה שווק ברוך דשדי בגאווה. כן, הבעל של האישה נתן ברוח שהוא שם בתוכה. וסוד העניין, כי אלו נודע כי שם בן הוא במלכות וגם הוא נקרא נפש. כי אב סג מבן, חיה נשמה, רוח נפש. ושם בן זה הוא נקרא נפש לדוד, נפש המלכות. וקודם שתיכנס בבחינת נפש, הנפש זו, היא חסרה ואינה ראויה להוליד. כי לכן הטריפה אינה יולדת. זה עוד כלל הלכתי, טריפה זה בהמה שיש בה, כן? יש בה פגם, היא לא יכולה לחיות. לא רק לא יכולה לחיות, נו, כן, ידוע כל, כל העניינים בהלכה. התופעה זה, זה במה שיש בה איזשהו עניין משמעותי, חיסרון משמעותי. אז היא לא יכולה ללדת, זה הכלל. עד היות לנפש בשלמותה. עכשיו, לא ברור לאיזה מלכות הוא מדבר פה. כי הוא אומר בן. אז האם הוא מדבר... אוקיי, בוא נראה למה הוא מתכוון, כי לא, הוא מדבר באופן כללי על להיות מן, כן? לא על הנוקבה ספציפית של עולם הצילות. אבל בוא נראה בדיוק למה הוא מתכוון, זה בטח יוסבר. אז הוא מבאר פה את עניין הזוהר, את המקום שבו הזוהר מבאר את העניין הזה, רוחא דשדי בגאווה, זה סבא דמשפטים. ובעל הסבא מסביר ככה: רוחא דשדי בגאווה, פירוש כי בכלי המעלה מן הנ"ל בדיבור הסמוך. הנה, אז עכשיו הוא אומר לנו בבירור, כשהוא מדבר פה על המלכות, הוא מדבר על כל מלכות, אוקיי? זה כל כלי, בכל עניין של עליית מן יש את הדבר הזה. כי בכלי המעלה הנ"ל בדיבור הסמוך נבחנת שם גם בחינת האור המלובש בכלי, והאור הזה הוא מכונה בשם רוחא דשדי בגאווה, וכן בשם היי רוחא דשווק בבעלה בביאה קדמה, כמו שנדבר להלן. אז כנראה שהוא מתכוון לאור שהיא קיבלה בעלי עליון, אבל את זה אנחנו צריכים לראות. וקודם שתיכנס בבחינת נפש זו, היא חסרה ואינה ראויה להוליד. כל עוד שהאחוריים שלה, שהם החפ דעשר ספירות שלה, לא חזרו למדרגת הנוקבה דאצילות, הנה חסרים לה נעיד כלים וגר דורות כנ"ל, ועל כן אינה ראויה להוליד עד שתהיה לה נפש בשלמותה, דהיינו אחר זיווג א' של הגדלות שלה, שאז חוזרים אליה החב שלה ומשתלמת בה הנפש בנעיד כלים וגר דורות. וזכור כאן אשר החב ונהי הם מידה אחת. אז אוקיי, אז תראו, מה שקורה כאן, משהו, מה שמשתמע מכאן, זה שהוא כן מדבר בנוקבה דאצילות. אוקיי? הוא מדבר ספציפית בפרצוף נוקבה דאצילות, כנראה לא כמו שאמרנו מקודם, ולכן הוא מדבר שהיא צריכה להשתלם בבחינת נפש. מה זאת אומרת שהיא משתלמת בבחינת נפש? שהיא מקבלת את האחפ לתחתון שלה, צריכה את האחפ שלה. קודם משלימה את האחפ, ורק אחר כך הוא יהיה להוליד. ולאותה מחר הוא גם קורא מלכות. למה? כי החפ זה כמו נהי,
אחת ונהי זה מידה אחת, ונהי זה מבחינה שיש אור, זה חלקים ששייכים באמת למלכות. אוקיי? ורק כשהיא משתלמת, היא משתלמת בגדלות, אז היא יכולה להוליד. זאת אומרת, זה בדיוק אותם סדרים שהיו לנו עד כה, כל הכללים שהיו לנו וכולי, קטן אינו מוליד וכולי. אבל פה זה ספציפית בנוקבה, וזה כל השמות פה מרומזים בנוקבה. כן, רק בוא נראה. כן, האחוריים של הנוקבה זה האחף שלה. האחף שלה שהיו נפולים בנשמות הצדיקים. הם חוזרים לאצילות. ואז היא משתלמת בנהי דקנים וגר דורות. ואז היא ראויה להוליד. זה נקרא שיש לה נפש בשלמות, כי האורות של הנוקבה הם נפש. בסדר, אז היא מסתדר, ובאמת הכוונה שלו פה, לא כמו ש... זאת אומרת, בשונה מול מה שהיה נשמע בהתחלה, זה לא על כל עניית מן כללית, הוא מדבר ספציפית בפרצוף הנוקבה והאצילות. בגלל זה כל המונחים פה הולכים על מונחים של נשים. כן, אישה, בעלה וכולי, כי זה נוקבה והאצילות. מדובר פה ספציפית בפרצוף נוקבה והאצילות. בוא נראה, רבש מבאר פה את דברי הרב. אור שלום, על דברי הרב. דבר הרב הוציא ד' ונבר כלי זה מה עניינו, כי הלא רבנו זוכרם וכאמרו, אמרו, כן, הרבש מדגיש שזה בספר זוהר הקדוש, בסבא דמשפטים, דבעלה דיתתה, בעלה של האישה, שווק ברוח, רוחה דשדי בגבה, השאיר ברוח שהטיל בתוכה. מי זה הבעל של האישה? זה העליון של האישה, כשהייתה עליית מן, הוא השאיר בה אור. בסוד העניין, כי הלא נודע, כי שם בנו במלכות. דהלו, חוכמה היא אב, בינה הישג, זה אין פינומה, ומלכות היא בן. אז למה הוא צריך פה את הגימטריה הזאת, זה לא כל כך ברור לי. ששם בנו במלכות. הרי מקודם, זה כמה ש... קצת... היה לי בראש מקודם, הרי מקודם למדנו על בן, שזה נוגע לכל מן. אמרנו בן זה ניקודים, וכל מן הוא מרומז בבן, בלי קשר אם זה בנוקווה או בכל פרצוף אחר, בגלל שזה בחינות שמתקנים אותם בניקודים. עכשיו הוא אומר, בן זה נוקווה. יכול להיות שהוא בא להדגיש פה, שעיקר העניין, המקום המרכזי שבו יש את עניין כל הסדרים הללו הם בפרצוף הנוקבה עצמה, הנוקבה דאצילות. וגם הוא נקרא נפש, כי אב סג מהבן הם חיה נפש, נשם הרוח נפש, כן, אז האורות של המלכות זה נפש. ושם בן זה הוא נקרא נפש דוד, נפש המלכות, וקודם שתיכנס בבחינת הנפש זו בשלמות, היא חסרה ואינה ראויה להוליד. לחסר חלק מן הנפש. כן, איבר שהנשמה תלויה בו. ונשמה, כן, הכוונה זה נפש. כי לכן בהמה שהתרפה אינה יולדת. דה בהמה, בעלת חיסרון, אינה יכולה להוליד. הדיות לנפש בשלמותה. אוקיי, זה מה שקראנו. עכשיו הוא מבאר. וקשה. הלא למדנו שמתרם שיש נשמה אינה יכולה להוליד. אפילו גרד רוח אינו מספיק להולדה. ואיך כאן אומר שעל ידי אור הנפש כבר יכולה להוליד. אז לפני שהוא אומר את התשובה, אני רק רוצה להגיד. זה לא... כן, איבר שהנשמה תלויה בו כתוב, כן? אז למה אומר פה נפש? אבל לא, זה לא העניין. אנחנו מדברים פה בפרצוף הנוקבה. כל האורות שיש לנוקבה, גם הנשמה שלה, נבחנות לאור של נפש. אוקיי? כי זה פרצוף ופרצוף הנוקבה. השם הכללי של האורות של הנוקבה הם אורות דנפש. אוקיי, בגלל שאנחנו מדברים פה בפרצוף דנוקבה. אבל כמובן שהיא צריכה את הגדלות שלה. צריכה אור של גדלות שלה. אבל זה עדיין נפש. אוקיי, אז בואו נראה את התשובה. תשובה, כוונתו, הנה. כוונתו, כללות המלכות שנקרא נפש. הכללות. בגלל שאנחנו מדברים פה בפרצוף הנוקבה, כל האורות של הנוקבה נקראים נפש. גם הנשמה שלה נקראת נפש. וצריכה להשיג אפילו חיה ויחידה של הנפש הזו. צריכה להיות גדולה.
צריכה להיות גדולה, היא צריכה שיהיה לה את, את הבחינות גדלות של הנפש, אבל עדיין את הנפש. לצורך... אוקיי, בסדר. דיינו נרנחה את הנפש, וזה נקרא נפש בשלמותה. דיינו מלוא קומת השם בן. מה היא צריכה להשיג? צריכה להשיג את הנפש. ובנפש שלה יש חמש בחינות. נרנחה של הנפש האלה. ואת את הכל גדלות הנרנחה של הנפש היא צריכה להשיג. כן. דיינו נרנחה את הנפש, וזה נקרא נפש בשלמותה. דיינו מלוא קומת השם בן. והיא ניגרת הנפש יכולות להתגלות רק אחר שיש לה מלכות את האחאב שלה. זאת אומרת, היא צריכה את הכלים התחתונים שלה. זה הכלל מרכזי מאוד בתעס, בכלל בלימוד, שהכלים התחתונים משלימים את האורות הגדולים, כלים תחתונים דרושים בשביל האורות הגדולים. זאת אומרת, כשרה יש לה את האחאב, היא יכולה לקבל את הגרד הנפש שלה. בלי האחאב שלה היא לא יכולה. דגלגלת ועיניים מחברת חגת, נמצא שהחאפ הם נהים דקלים, נצח חוד יסוד מלכות של הכלים. זאת אומרת, החאפ האלה הם באמת מיוחסים למלכות של הנוקבה. וכאשר יש נהים דקלים, יש גרד אורות מצד ערך הפכי בין כלים לאורות. זה כלל מאוד מאוד יסודי בתעס, יחס הופכי בין כלים לאורות. כשיש את הכלים הנמוכים, יש את האורות הגדולים, ואז יכולה המלכות להתאבר עם הגלגלת ועיניים של נרד הצדיקים. עד כאן ביור דברי הרב. יפה. אז באמת אנחנו מדברים פה על פרצוף הנוקבה. על אותם סדרים שלמדנו בעליית מן, רק ספציפית פה בפרצוף הנוקבה. אוקיי, אז הרבה שמתחיל לדבר, לבאר פה את דברי האור פנימי. עוד י' רוחה דשדי בגבה. פירוש כי בכלי המעלה מן, שמו החפה מעלים את המן דתחתון. מי זה המן של התחתונים כאן? התחתונים לנוקבה זה נשמות הצדיקים. אז המן, הכלי המעלה מן של נשמות הצדיקים, מי שנמצאים מתחת לנוקבה, זה החאפ של הנוקבה. נבחנת שם גם בחינת האור המלובש בכלי. אז מהו האור שמלובש בכלי של החאפ לנוקבה? זה אותו אור שקיבלה בעלי עליון בזעיר אנפין. בגלל זה רוחה דשדי בגבה בעלה. כן? סליחה. רוחה, כן, דשדי בגבה. כן. נבחנת שם גם מבחינת האור המלובש בכלי, והאור הזה הוא מכונה בשם רוחה דשדי בגבה. וכן בשם היי רוחה דשבק בבעלה בביאה קדמה. פירוש, הרבה שמפרש פה, האחאב דנוקבה נמצאים לבר מהמדרגה. במצב הראשוני שלהם נמצאים מחוץ למדרגה, נמצאים בנשמות הצדיקים, בגלגלת הביניים בנשמות הצדיקים. למה? מחמת שליטת המלכות הרובצת עליהם. איזה מלכות? מלכות הצמצום ב'. יש מסך של מלכות הצמצום ב', נמצא בגלגלת הביניים דנוקבה, וכל מה שנמצא מתחת לו נמצא בחוץ. דיינו שליטת מקבל על מנת לקבל. מעניין שהוא קורא לזה מקבל על מנת לקבל, זה מסך של צמצום ב'. או שהוא מכליל בזה גם את הפרסה הכללית של הצילות. כנראה שהוא מכליל בזה גם את הפרסה הכללית של הצילות. זאת אומרת, לא רק שיש על זה, שהוא רואה על זה הצמצום ב' הרגיל שיש בכל הפרצופים של הצילות בקטנותה, אלא כנראה שפה בנוקבה יש גם עניין שמסך עם תוקף מיוחד, בגלל שזה כבר יורד מתחת לפרסד הצילות. אבל זה לא כתוב בפירוש, אז אני לא רוצה להגיד. בכל מקרה, ממילא אי אפשר לכוון בהם על מנת להשפיע. באותה מחפ אי אפשר לכוון בעל מנת להשפיע. ולפיכך, בשביל לחזור למדרגה, הם הכלי המעלה מן פה, כן? בשביל לחזור למדרגה הם צריכים להמשיך אור אב. כן, צריכים להמשיך אור האב, שיש לו כוח לקבל על מנת להשפיע. ולכן מסוגל לתת כוח זה לאחרים, ולהוריד את שליטת היתתה. וזהו האור המדובר כאן. כן, זה האור של האב סג. מעניין. זאת אומרת, האור של בעלה, זה אור דעה פה. אוקיי, מעניין מאוד. בפניין ביה קדמה, הוא בזמן שהמלכות מעלה את החיסרון דחב שלה לזעיר אנפין. והגם שהזעיר אנפין ממשיך אור עבור הגלגלת הביניים לצדיקים, אינם יכולים לקבלו. כן, הזעיר אנפין הוא העלי עליון, ממשיך אור עבור הגלגלת הביניים לנשמות הצדיקים, הם עוד לא יכולים לקבל אותו, וזה בביה הראשונה.
פגיעה שנייה היא בזמן שהיא באה למקומה ושוב מעוררת את הזיווג דאקה עבור הצדיקים כרגיל, כל זה הסדרים שלמדנו בימים האחרונים, ואז יכולה להתעבר ולסדר 9 ירחי לידה עבור אורות ניצוצים כלים לצדיקים. נמצא הירוך הדשווק בבעלה בביאה קדמה נוצרת לצדיקים אחר כך. אוקיי, אז עכשיו ברור. אותו הירוך הדשווק בבעלה זה האורות שהיא אמורה אחר כך לתת לנשמות הצדיקים. כמו שהיה לנו בכל עליות המן שדיברנו הכלליות, כאן פשוט אנחנו מדברים ספציפית בפרצוף הנוקבה, זה הכל. אבל זה אותם סדרים שהיו לנו בכל העליות הכלליות. טוב, דיבור מתחיל בקודם. וקודם שתיכנס בה במלכות בחינת נפש זו השלמה שלה, לפני שהיא משתלמת בגדלות, היא חסרה ואינה ראויה להוליד. כפי שבגשמיות אישה אינה יכולה להוליד אם יש לה חיסרון. ותוכל ושלום, לאישה יש איזה חיסרון, היא לא יכולה להוליד. כן צריכה ללכת לרופא בכדי שירפא את חסרונה. וכן ברוחניות, כל זמן שהכלי אינו מוכן עם אור דחיה, אינה יכולה להוליד. כל עוד שהחוריים שלה שהם מכלים שנמצאים לבר מהמדרגה, שהם אחר בדייס הספירות שלה לא חזרו למדרגת הנוקבד הצילות, יש לה רק הגעת הביניים. ואינה יכולה לקבל את כל האורות שלה, הנה חסרים לנעיד הכלים וגרד אורות, כמו שלנו כל הסדרים, קטן אינו מוליד, היא חסר לה החב שלה, בלי החב שלה היא לא יכולה להוליד, חסר לה בחינות משל עצמה. ועל כן אינה ראויה להוליד, עד שהיא תהיה לנפש בשלמותה, דענו אחר זיווג האלף של הגדלות שלה. כן, הזיווג הראשון של אלמן, שהחב של העולים, הם מתקנים, מצטרפים, מתקללים בפרצוף, ועכשיו היא כבר שלמה. שאז חוזים על החב שלה ומשתלמת בה הנפש בנעיד הכלים וגרד אורות. אוקיי, זה ברור, זה אותם סדרים שלנו לכל אורך הזמן. וזכור כאן, על שהחב ונעי, הוא בינה וזון למידה אחת. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים החב, מוזן חותם פה, ואנחנו נהי, זה כמעט מילים נרדפות. זה שני כינויים לאותם עניינים. בדרך כלל אנחנו קוראים פה לכלי המענמן החפ של התחתון, אבל אני בעד האמת אפשר לקרוא לו גם נהי. ונהי זה כבר ברור שזה שייך למלכות. אבל הרבה שומע קצת קשה. דעה אמר לעיל, בכלי המענמן נבחן גם מבחינת האור המלובש בכלי. ובדרך כלל האור המלובש בכלים דרך הפוגר דרוח. שהוא ההורדה השלמת הכלים. טוב, כאן אומר דברים טיפה מתקדמים, אבל אומר ככה, שייך ליבור ינקה מוכרין דאחוריים. כאן מדבר על זיווג א' לגדלות שהוא מוכרין דנשמה, שייך כבר ליבור ינקה מוכרין דפנים. אז הוא אומר, מה זאת האור המלובש בכלי? אוקיי, בוא נקרא ונראה למה הוא מתכוון. אלא כאן הדברים מעורבים. אבל הסדר הוא כפי שלומדים תמיד, שבמוחין לנשמה, יש עיבור נקרא מוחין דאחוריים, דענו השלמת הכלים מוכנו השם אלוקים, שהוא סיוע מלמעלה לתחתון, עוזר לו לכוון על מנת להשפיע על הכלים דקבלה. ואחר כך עיבור נקרא מוחין דפנים, להמשכת האורות השייכים למוחין דנשמה, המכונים מוחין דחול. וכמו כן יש עיבור ניקה מוכין דאחוריים לצורך מוכין דחיה מכונים שם אך א' ח' ד' ת' מ' האותיות שלפני השם אלוקים, ויש עיבור ניקה מוכין דפנים שבהם מרין מוכין דחיה, אולם בכדי שהעליון יוכל להוליד ודאי ודאי הם צריכים להיות למוכין דגדות א' שהם מוכין דנשמה. בקיצור, נכנס כאן לעניינים טכניים של בדיוק איזה עיבור יש כאן בגדלות של הנוקבה, איזה אורות יש בה בדיוק. זה קצת לא כל כך ספציפית שייך אלינו כרגע, זה יותר סוג של הרחבה כזאת, ואיזה אורות בדיוק יש פה בנוקבה ואיזה סוג של גדלות יש פה. אומר, לפחות מוכין לנשמה. כן, כי יש הרי כמה סוגים של גדלות, איזה אורות יש בה, אם יש בה נשמה, חיה או יותר גבוה מזה. אני אומר, לפחות נשמה צריך להיות. אבל בסדר, זה קצת עניינים יותר על הבטס. טוב, אז הגענו לאות י"ב.
בואו נראה. שנייה אחת. אוקיי. אז זאת י' ב'. אז היום כל נתן למלכות בקטנות הערת הגבורות, ובגדלות את עצם הגבורות. עוד י' ב', אמנם נפש זו מבחינות הגבורות, כי בדעת הזכר יש חסדים וגבורות, כי הבכור נוטל פי שני, ואחר כך הוא נוטל לנוק בחלקיה, שהם איתרא דגבורות כנזכר, כי אף על גבי שבהיותה עדיין החור באחור עם זרם פין, אין גופה נשלמת על ידי הגבורות הניתנים לה מאחוריו כנ"ל. על כל זה אינה נוטלת את הגבורות עצמם, רק הערה שלהם עוברת דרך מסך אחורי זרם פין, אך הגבורות עצמם אינם נוטלתם רק על ידי זיווג, כי הרי ה' חסדים מתפשטים בגופי, ויורדות ה' הגבורות ביסוד שלו, ונותנו בסוד זיווג לנוקבה. טוב, אז כמובן יהיה צריך הרבה הרבה לבאר פה. בואו נראה מה אומר בעל הסולם. אז אחר יש חסדים וגבורות, כי הבכור נוטל פי שניים. דה. כי איך חסדים דמוכין פירושם שהערת חוכמה שבהם היא באור ישר ממעלה למטה. והי גבורות שבמוחין פירושן שהערת חוכמה שבהן היא רק ממטה למעלה. זאת אומרת, העליון זעיר אנפין נותן לנו כבר מוחין, ובמוחין האלה יש ה' חסדים והי גבורות. ה' חסדים זה אותו חלק של המוחין, שהערה של החוכמה שלהם יורדת ממעלה למטה. זאת אומרת, יש הרחבות מאוד גדולות בתעס על מה זה בדיוק ממעלה למטה, מה זה אומר, מה המשמעות של זה. אבל פה העיקר מבחינתנו שהי חסדים הכיוון שלהם זה ממעלה למטה, והי גבורות הכיוון שלהם זה ממטה למעלה. אפשר אולי לתת משל למה חסדים זה ממעלה למטה? כי זה עניין של השפעה. הם רוצים, הטבע שלהם זה להשפיע לתחתונים. גבורות, למה זה ממטה למעלה? כי צריך התגברות בשביל להשפיע לבורא עולם, או להשפיע כלפי מעלה. אוקיי, אז גבורות זה כיוון של ממטה למעלה, צריך להתגבר על הרצון לקחת את זה כלפי מטה ולכוון את זה כלפי מעלה, וחסדים, הכיוון שלהם הוא הפוך, ממעלה למטה. אולי אני אקרא משהו מהשל עוד מעט, אבל נראה אם יהיה זמן. שנקרא אור חוזר, ואור נקבה, שהוא אור הנפש. אז החסדים, השיחה הגבוהות, נקראים אור חוזר ואור נקבה, שהוא אור הנפש. ומה שבאמת שייך לנו כבר, זה עניין הגבורות האלה. וזה אומר הנפש היא אור הגבורות. דיינו רק אור חוזר כנה. כן, כי כשאתה משפיע על כלפי מעלה, אתה לא רואה מזה שום דבר. זה אור של נקבה. הוא מבאר כי הבכור נוטל פי שניים. דיינו זה גם פי שנקרא הבכור כלפי הנוק, והוא נוטל אי חסדים ואי גבורות בשלמות. יש לו שתי הבחינות האלה בשלמות. שהם אור ישר ואור חוזר כנה. ואחר כך הוא נותן לנו כבר חלקה שהם איתרא דגבורה. כי היא אינה יכולה לקבל ממנו את הארת חוכמה בבחינת אור ישר, הנקרא איתרא דחסדים. אלא רק מבחינת אור חוזר לבד, הנקרא איתרא דגבורה, שהיא מבחינת נפש כנל. אותם הדבר יתבר במקומו, כן? הוא משפיע לה. היא למי תשפיע כלפי מטה? אין לה למי להשפיע כלפי מטה, כן? אז היא יכולה לקבל רק גבורה, היא יכולה להשפיע רק כלפי מעלה. כן, כשאתה הכי תחתון, אין לך למי להשפיע לכלפי מטה. אני רוצה ברשותכם להראות לכם משהו מהשל, משהו מאוד מעניין. ואולי נסיים בזה. שנייה אחת. טוב, נסיים פה לפי הסדר. דיבר הרב. עוד בית. כאן מדובר שהנוקבה העלתה את האחר שלה, שבהם נכללים הגלגת הביניים לשמות הצדיקים. וכל זמן שאין הנפש בשלמות, זה אור שלום, כן? אינה יכולה להוליד. כעת אומר על נפש זו, על אותה נפש שיש לה בשלמות. אמנם נפש זו היא בחינת הגבורות. כי בדעת הזכר יש שניהם חסדים בשבילו, וגבורות בשביל המלכות. כי הבכור נוטל פי שניים, בשביל עצמו ובשבילה. ואחר כך הוא נותן לנו בחלקיה מה שקיבל על גבורה, שהם איתרא דגבורות כנזכר.
כי אף על כבה שבהיותה עדיין אחור באחור עם זין פין, אין גופה נשלמת אלא על ידי הגבורות דקטנות, הניתנים לה מאחוריו. זאת אומרת, האור הזה של הגבורות זה אור מאוד מאוד חשוב. זה הטבע העיקרי של המלכות, זה מה שהיא מקבלת. אם כן, מה החידוש שנותן לה כעת גבורות? תשובה על כל זה, כאשר היא אחור באחור, אחור באחור איתו, אינה נוטלת את הגבורות עצמם, רק הערה שלהם עוברת דרך מסך אחורי זין פין. נמצאה מקבלת רק את הערת הגבורות, היא עוד לא יכולה לקבל אותם ישירות. רק הערה שלהם עוברת דרך מסך אחורי זין פין. נמצאה מקבלת רק את הערת הגבורות, אך הגבורות עצמם, דיינו שתשיג נפש שלמה, שהיא עצם הגבורות, אינה נוטלתם רק על ידי זיווג, רק שהיא צריכה להיות בגדלות ולהוליד. כי הרי האי חסדים מתפשטים בגופי ויורדות האי הגבורות ביסוד שלו ונותנו ביסוד זיווג לנוקבה. אולי בדרך משל, אפשר להגיד מתי בן אדם מתפלל תפילה אמיתית, באמת מתגבר ונותן תפילה אמיתית כשהוא צריך. סתם ככה, זה תפילה, אבל יש שם איזה הערה, הוא מתפלל כי הצדיקים התפללו. אבל כשהוא באמת צריך, זה כבר, יש פה איזה עניין של התגברות אמיתית. וזהו בגדלות כאשר מקבל את החב שלה. ואז יכולה להוליד את הגלגת הביניים לשמות הצדיקים, כשצריך, הוא באמת רוצה לעשות איזושהי פעולה. אבל מדוע מכנה למה שהזרם פיל מקבל לבחור נוצל פי שניים? אבל הוא מדבר כאן על מצב של גדלות, שצריך לתת החב לנו כבר. לבחור נוצל פי שניים, אנו שלוקח לעצמו החב וגלגת הביניים בשביל התחתון. צריך עיון. יש לו פה איזה צריך עיון של הרבש. אומר, הרי כבר בגדלות, זה לא המצב של בחור נוצל פי שניים. כבר יש לה החב. למרות שאני לא מבין את ההערה הזאת, אבל בסדר, זה צריך עיון של הרמה, שזה בדרך כלל דברים קשים. טוב, אז חברים, שימשך יום נעים. בוקר טוב. אתם יודעים מה, אולי בכל זאת נביא משהו מהשל, שנייה אחת. אז יש פה... איך מסביר את ההבדלים בין קוצק לחבד. עכשיו יש בזה עוד כמה פירושים על העניין הזה, אבל אומר פה משהו מעניין. אז אמרנו שהזעיר אנפין, שיש שני סוגים של אורות. יש גבורות ויש חסדים. גבורות מושפעים ממטה למעלה, זה עניין של התגברות, חסדים מושפעים מלמעלה למטה. כתוב פה דעתו של הרבי על הפנימיות מתבררת גם על פי יחסו של חסידות חב"ד. החב"דניקים, אומר רבי מנדל, לפי הרבי מקוץ, הולכים מלמעלה למטה. הדרך שלנו היא בהליכה מלמטה למעלה. כמו שאמרנו, יש חסדים ויש גבורות. הכיוון הזה של השפעה, ניסיון להשפעה רוחנית מלמעלה למטה, הוא כיוון של חסדים. בעוד שהכיוון הזה של הליכה מלמטה למעלה זה כיוון של גבורות. אוקיי? אז מי שמכיר את ההבדלים בין קוצק לחב"ד יכול קצת כן, לקבל הרגשה של ההבדלים בין הדברים האלה. וכידוע, גם כל ההגבלות, כל הבעיות, כל הצמצומים הם על הכיוונים האלה שרוצים להמשיך מלמעלה למטה. אז זה שייך עיקר הצמצום, אבל ההתגברות, לא להמשיך מלמעלה למטה, להמשיך מלמטה למעלה, היא התגברות רצינית מאוד. זו עבודה קשה. אז מי שזה מדבר אליו, ההבדלים בין קוצק לחסידויות אחרות, יכול לקבל איזושהי תחושה. בעבודה הפנימית של הדברים שמדובר בהם. טוב, אז חברים, שיהיה בוקר טוב, שחרנו.